אנחנו כבר מזמן עברנו לחיות בכפר הגלובלי, והמצב הזה באופן טבעי מעורר לא מעט שאלות, במיוחד בנושא מתח. בואו נדבר עליהן. הנה מספר טיפים קטנים במתח שיכולים לחסוך לכם בנסיעה הבאה לחול. דאגו להסדיר מול הבנק את חיוב כרטיס האשראי במתח ולא בשקלים על רכישות בחול. כך תחסכו אמורות כפולות. לסרטון המלא חפשו משקיעים בך בגוגל. בלאומי משקיעים בך.